ערב טוב, מסע אל חיר. אני גאה ומתרגשת לעמוד כאן היום כנציגת הבוגרים של האוניברסיטה הפתוחה. כבר עברו 6 שנים, שנה רודפת שנה, וכל שנה המהפך התעצם. כל שנה הכילה ימים ולילות שבהם נחרטו בזיכרון החוויות הכי משמעותיות מהלימודים בפרויקט הזדמנות שנייה, מהפך תהיר. מהפך כשמה כן היא, תוכנית שעשתה מהפך בחיינו למרות השונות בינינו, פרויקט מהפך תהיר בשיתוף האוניברסיטה הפתוחה ועיריית תמרה, הובילה אותנו להגשמת חלומותינו והפגישה אותנו עם פחדינו הגדולים ביותר, הפחד מלהצליח, הפחד להתחיל ללמוד בגילנו, הפחד להעמיץ עוד על חיי היום-יום, הפחד ממה יגידו האנשים, הפחד מכישלון והפחד לאכזב, בעיקר את עצמנו. יחד עם זאת, דרכי ההתמודדות היו מדהימות. באופן אישי, אני יכולה לספר שההחלטה להתחיל ללמוד לא הייתה פשוטה. בגלל הגיל, המשפחה, החברה, או בעיקר חוסר הביטחון. חוסר הביטחון רק במהלך הלימודים, או בעיקר עכשיו, שכבר סיימתי את המסע, הבנתי מהי עוצמה של אישה, ושאין דבר העומד בפני הרצון. אני, סועד בדוויה ערר, אמא ל6 ילדים וסבתא ל6 נכדים, הצלחתי. הצלחתי בגיל 55 כנגד כל הסיכויים ועם כל החששות והאתגרים הקשים שהיו בדרך, לא ויתרתי ונלחמתי עד שהגעתי לרגע הזה. הגשמתי את החלום ללמוד. אני יכולה להגיד שאני גאה בעצמי וביכולותיי. אני יודעת ששום דבר לא יעצור אותי או ישבור אותי, כי אני חזקה ובעלת עוצמה. גרמתי לבלתי אפשרי להתממש. היום אני ועוד 23 נשים נפלאות, מיוחדות, חזקות ואמיצות, מתחילות לצעוד בדרך בה דלתות חדשות פתוחות בפנינו, ודבר לא יעצור אותנו. בשום כל הבוגרות, אני רוצה להודות לכל מי שהאמין בנו וליווה, עודד וקידם את פרויקט הזדמנות שנייה, מהפך תהיר. פידה, סוהד, מונה, תודה לכל השותפים, צוות עמותת מהפך, האוניברסיטה הפתוחה, הדיוקן הסטודנטי מר מושיק לוי, היועץ במחלקות השונות שעמדו לצדנו ותמכו בנו לאורך כל הזמן, עיריית תמרה ולראש העירייה דוקטור סוהל דיאב, ותודה אחרונה למשפחה שלי שתמכה בי כל השנים. אני מאחלת לכל הבוגרות והבוגרים הצלחה, ואינשאללה שנתראה כולנו בסיום התואר השני. חשוב לציין שפרויקט הזדמנות שנייה תהיר קיים בעוד 3 מקומות, יפו, יפיע ובקל גרבייה, שאנו נשות תמרה מאוד מעריכות ומחזקות הזדמנות שנייה. תודה ושיהיה מזל טוב לכולם.